שלום, היום במדע בבית נלמד לעשות צפצפה מניירות. שלום, נמצאים איתי כאן העוזרים הנאמנים דן ואסף. ודן ואסף, שלום. שלום. אני רוצה לעשות לכם טריק קטן, או לתת לכם שאלה קטנה. קחו כל אחד פיסה של נייר, מפית נייר, ושימו אותה כמוני מתחתית לפה, ואתם צריכים להרים אותה כלפי מעלה. אי אפשר, זה... המפית לא עולה. לא עולה. אוקיי, אז בואי נלמד אתכם טריק איך בכל זאת להעלות את המפית. צריך לפעול נגד האינטואיציה. האינטואיציה זה לשאוב אוויר כדי שהיא תעלה למעלה, אבל זה באמת לא מצליח. דווקא אם נושפים, תסתכלו. המפית עולה למעלה. מה שקורה זה שברגע שאוויר זז מהר, הלחץ שלו יורד. ברגע שהלחץ יורד, יש כאילו וקום מעל המפית, ואז המפית עולה כלפי מעלה. בואו תנסו אתם. עכשיו אני אלמד אתכם איך לעשות באמצעות חוק ברנולי צפצפה חזקה מניירות. אז כל מה שצריך בשביל הניסוי הזה זה מספריים, ופיסה של נייר פשוט. אז כל מה שצריך זה לגזור מהנייר רצועה בעובי של בערך 2 סנטימטר, אבל זה לא חשוב כל כך, אני לא מדייק. ואת הנייר לגזור לשתי חתיכות באורך של אצבע. לשים את שני ניירות אחד מול השני, לתפוס אותם ככה ביד, צמודים ולפתוח. לקרב לפה ולתת נשיפה חזקה, חזקה, חזקה. מה שקורה זה שברגע שאני נושף, האוויר רוצה לעבור בין שני ניירות ולפתוח אותם. מצד שני, בגלל חוק ברנולי, הלחץ האוויר מאוד נמוך, אז הוא רוצה לסגור אותם, ואז הם נפתחים, נסגרים, נפתחים, נסגרים מאוד מהר ורוטטים ועושים רעש מאוד חזק. שימו לב. אם תתאמנו הרבה, תוכלו להיות צפצפנים מקצועיים ולעשות צפצפה מאוד מאוד חזקה משני ניירות.